כוח, אבל כאן הרלוזית מנחדש. בסרטון האחרון שהעליתי, הייתי 4,531 גביעים, ואני לא העליתי סרטונים, כי תראו כמה גביעים העליתי היום. 6,500 גביעים, חברים, קרים. וזו פונה עומדן להיות לנו סליחה מטורפת, ואני כבר יכול לתנות לציין את הספר, אז אני כבר 6 מתוך 15, ואני עומד לנסות לחרוש כדי לסיים את הספר. כאילו, תראו, יש מתוך 15, ואני עוד שנייה מקבל מכאן את הכל. פשוט חסר לי כאן 3, או 3, או 6. טוב, היום נעשה סרטון. אני קניתי הצעה, אני מאוד מזליסט, אז הפסדתי מדען אחד מההצעה, שלוש אלה מגנטו ושתי ביליבום, אבל העליתי עם זה מלא גביעים, ואני 6,015 גביעים, חברים יקרים. טוב, אז בואו נשחק עם האל מגנטו. גם עכשיו שיחקתי עם האל מגנטו, העליתי איתו מלא מלא גביעים, מלא מלא גביעים. טוב, יאללה. Round 1. Your turn. Okay, let's go. Opponent. No, I gave him an extra move, but it wasn't really helpful. I can do extra moves. I'm going to get him a little bit of a trigger. The game... I did a game the moment and I gave him 6,000 גביעים. And I'm just... No. I'm just... No. Round 2. פשוט הייתי 40 ומשהו נקודות, בסוף הייתי 190 ומשהו. Opponent's turn. טוב. טוב, בואו נעשה את האדומים. Booster ready. Extra move. כיסחנו אותו בינתיים. Opponent's turn. יאללה. בטח עושים פטיש על הפצצה. או שלא עושים. למה שלא עושים פטיש על הברק? לא יכול לשים פטיש על הפצצה, אני אגיד גם יביא את הברק. אבל אוקיי, זה טוב בשבילי. זה שלא, למה זה את זה? זה לא טוב, חברים. או שזה טוב. מבינים מלא אקסטרה. אם זה עכשיו עושה לי על ירוק, זה לא טוב. פליז ירוק, פליז ירוק. זה עושה לי על ירוק. אני... לא, אני לא אפילו עוד אחד. יאללה, תורו. בוא נראה. יאללה. אוקיי. יש לו כוח, אבל נראה לי הוא לא שם לב. תודה. ועליי למדתי. יש לנו עוד פטיש ושתי ברקים, שזה מביא מהקוד של הברקים שלנו. בואו נעשה ככה. נפיל עוד אל מגנטו. וואי, אנחנו מקפקפים לו את הפרצוף. מסכן. יואו,
מטורף. איזה מטורף, חברים, מודל מגנטו. איזה מטורף. מה זה היה? קפקפנו, תתראו כמה נקודות אנחנו. קפקפתי לתרון, מה זה? 391 נקודות, אני לא מאמין. עוד שנייה הגעתי ל-400 ואז הייתי שובר את השיא שלי. את השיא שלי זה בדיוק 391, ובסוף שברתי את זה. ניצחנו. אין לי מה להגיד לו, כאילו, ניצחנו. היה משחק פשוט אדיר, אדיר, באמת. היה ניצחון מטורף. יאללה, בוא נעשה את שתי משחקים. סטיקר אדום. בבקשה חדש. שיט, ישן. טוב, סטיקר. סבבה. הנה, אני כבר 6 מתוך 5 בספר. חזכתי המון. זה טוב, אני אוהב את כל הכמה. וואי, זה ספר קצר. ויאללה, בואו נתחיל עוד משחק. אני די מבואס מהסטיקר האדום, אבל סבבה. סליחה שלא העליתי הרבה זמן סרטונים, פשוט רציתי ממש לחסוך, לא היה לי מספיק זמן, פשוט חסכתי וחסכתי וחסכתי. פשוט אמרתי, אני אעשה את הסרטון מפתעה. תודה לכל הסרטונים ולכל הצפיות, כאילו, אתם מטורפים. הסרטון שלי היה רק שבוע. כאילו, הוא היה רק שבוע והוא 40 ומשהו צפיות, אתם פשוט מטורפים. ו-22 סאבים, אתם באמת הצופים הכי טובים שהייתי יכול לבקש. Extra move. Booster ready. Round 3. באמת. Opponent's turn. Booster ready. El Magneto. Wow, חברים. כמה ברקים. כמה ברקים, אין לנו. כאילו היה 3 ואז הוספתי עוד 2. טוב, אז זה לא היה טוב להתבשר. זה גם פטיש וגם את הברקים. יואו, מה? רצה שנקנות. יאללה, אל מגנטו. נעשה ככה ואני אגנוב לו אדוני, אבל הראיתי לו את סתם טוב, לא נורא. אני חושב שבינתיים ננצח ואני נשחק הזה נשאר בסרט אחד ונגמור את הסרטון. תקציבו, אל תדאגו, אני פשוט עומד לשנות את השם שלי. באנגלית אני פשוט אקרא לי קארל הגיימר, וכאילו אני גם אעשה לכם פורטנייט ועוד. אבל יש לי גם אקסבוקס וגם סוני, חברים.
זה לא שאני אשיר, פשוט דודים שלי קנו סוני 5, אז הם הביאו לי את הסוני 4 שלהם, אז אני עומד לצלם דרך הסוני, כי הסרטונים שלי, כאילו, דרך האקסבוקס, זה קצר מאוד. אז אני אצלם דרך הסוני, וזהו. אני מקווה שבכלל האוזניות שלי לא ימחרו אותי כמו הסרטון שלנו. טוב, בוא נעשה עוד שתי משחקים לסטיקר האפור כזה, בשביל הסרטון. אני גם אנסה לעלות ל-8,500 גביעים. אם אני מצליח, זה יהיה מטורף. אבל אני חייב לחרוש כל יום. וירד לי המון גביעים. מה? יצאנו נגדו שוב פעם. זה נראה לי יצאתי נגדו שוב פעם. זה גם אותו סקיל וגם הכובע. Opponent's turn. בוא נעשה לו היי, בוא נראה אם זה עושה. נראה לי שזה אותו בן אדם. מה זה, אני אבדוק אחר כך בסוף הסרטון. כאילו שאני אגמור אותו, אני אראה בערך. Round 2, your turn. נראה לי זה אותו בן אדם. תורף. יופי! Extra move. יופי! מטורף, חברים. מטורף. עכשיו תורם. שיט, אין לי אינטרנט. אני מחליף אינטרנט. חברים, אל תגידו שזה מקריס. זה לא מקריס. אם זה היה מקריס. ידעתי שהוא יעשה את המהלך הזה. אני חשבתי לעצמי לרגע בהתחלה, מבטיח לכם שהוא יעשה את המהלך הזה. מבטיח לכם. כאילו לא בתחילת המשחק. בוא נעשה ככה. יופי. אנחנו מובילים עליו 51 נקודות. אבל איזה באסה שאנחנו במפה של הקרח, כי זה כמעט כל הדברים שאני מגיע את המשך זה כאילו קרח. כל האקסטרה מובן וכל השטויות האלה. אין לי אינטרנט. מה? בוא נעשה ככה. דראפ. בוא נשים לו נבנה אותו.